במסגרת העבודה שלי, גם באגף הנוער במחזור, אנחנו מוצאים חומרים שהם לא שמישים לגבי בתי חרושת, ועם דמיון וחשיבה מקורית ויצירתיות, ילדים יכולים להפוך אותם באמת למשהו חדש, למשהו בעל ערך, למשהו מעניין. כמו למשל לקחת פקקים של בקבוקי משקה ולהפוך אותם לבובה? נכון. דווקא בפורים שעבר חוררנו מכסים לא שמישים והפכנו אותם לליצן רעשן. זו פעילות שאפשר נהדר לעשות בבית, כי כל אחד יש לו את המכסים של הריבות שהוא זורק אותם עם סיום השימוש. כל חומר יכול להוות חומר גלם לבובה או תכשיט או ליצן או מסכה? כל דבר. זה פשוט לשבת עם החומר שהוא נמצא, שלא צריך. זה יכול להיות שקית ניילון, זה יכול להיות כפפה, זה יכול להיות נעל ישנה, ופשוט להסתכל על זה בדרך קצת אחרת, ולחשוב למה זה יכול להיות, מה זה רוצה להפך למשהו חדש. וגם עכבר של מחשב הופך את זה לעכבר אמיתי. נכון. קצת אוזניים, שפם ועיניים, וזה עכבר. אבל תגידי, הילדים של היום בעידן המחשב וההייטק, זה מעניין אותם בכלל? כן, אני חושבת, תראי, החוויה של יצירה היא לכל גיל, בכל זמן שהוא. ואני רואה את זה אצלי במוזיאון ישראל, שילדים מגיל 3 עד מבוגרים בעצם שמתלווים לילדים לפעילות, תמיד נהנים לשבת ולהדביק ולגזור ולחבר ולעשות יצירה. אז ההורים צריכים פשוט לשמור את המוצרים בבית, אבל מאיפה הרעיונות? הרעיונות בעצם מגיעים, אני חושבת, תוך כדי ההתנסות. זאת אומרת, אם יש לך את החומר, אתה יושב איתו ואתה משחק איתו, בדרך כלל הדברים עולים. יופי, תלמה שולץ, תודה רבה לך, ואני מזמינה אותך להצטרף אלינו.